אז היה או לא היה, אוהבי הסיפור והמעשייה. מעשה ישן נושן. נספר או נשען? נספר כמובן. ואני עומד לספר לכם הפעם את הסיפור שלא יאמן על 3 התיישים והטרול. זה סיפור קריר מאוד שמספרים רק בימים חמים. סיפור שקרה בנורווגיה לפני 3,748 שנים בדיוק. חיו 3 אחים. אח אחד גדול, אח אחד בינו, ואח אחד פיץ פה. הם 3 לא היו בני אדם כמונו, הם היו תיישים. בבוקר חורפי אחד קמו 3 התיישים קרב. ההורים שלהם לא היו בבית. והם החליטו 3 פה אחד לצאת לשחק בגן השעשועים שמול הבית. ניגשו אל הדלת, והוא מנסה לפתוח דלת, הדלת לא זזה. מה התגלה לעיניהם? כלום בעצם, כי בלילה ירד שלג נורא, כיסה את הדלת. והם דחפו ודחפו אולי חצי שעה. פתחו את הדלת לכדי חריץ כזה, הוציאו את הראשים החוצה. ושני התיישים הקטנים מיד התחילו לבכות. כשהגדול מנחם אותם, אמרו, די כבר נמאס לנו לחיות בנורווגיה. הלוואי שהיינו נולדים בישראל, שמענו שם מחר. הכל מכוסה בשלג, מה נעשה? אמר להם האח הגדול, אחיי המתוקים, מה אתם בוכים? מה אתם מתייאשים כל כך מהר? יש לי רעיון יותר טוב. בואו נלך למרעה. שם יש עשב טרי ורענן, בואו נזלול קצת עשב. אמרו לו, אחינו, אתה גאון, איזה רעיון. בואו נזלול עשב. ככה הם יצאו דרך החריץ הזה בדלת, והתחילו ללכת לכיוון המרעה. טוב, הם יצאו לדרך, אבל הם לא ידעו דבר אחד. הם לא ידעו שבדרך למרעה יצטרכו לעבור מעל גשר של עץ. ומתחת לגשר הזה, באופן קבוע, הסתתר הטרול. אתם יודעים מה זה טרול? אין טרולים כאן בארץ. בנורווגיה, לפעמים מתחת לגשרים, מסתתרים טרולים. טרול זה מין שד כזה, לא נעים לפגוש אותו ככה מתחת לגשר, אפילו באמצע היום. העיניים שלו כמו צלחות מרק שבורות כאלה ככה. האף שלו כמו סיר לילה מעוך כזה. השפתיים התחתונות שלו נוגעות ברצפה כמו סמרטוט. השפתיים העליונות נוגעות בתקרה. ולפעמים גם צומחות לו שערות מהאף ובין השיניים ועל הלשון. ומי רץ קדימה ראשון? לגשר הזה, הקטנצ'יק תמיד רץ ראשון, וככה זה נשמע, טרפ וטרפ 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 וטרפ, נשמעו צעדיו של התיש הקטן מן הגשר. מי זה הולך על הגשר שלי? צרח הטרול. איזה אני התיש הקטן, רק במקרה עברתי כאן, הוא מצטער, אל תכעס עליי. הוא אומר לו, אני בכלל לא כועס עליך, אני כל כך שמח לראות אותך. אתה נראה לי כזה מתוק. אמר לו, למה, מה? אמר לו, כי אני בא לסדול אותך, מתוק שכמוך. לך אני חיכיתי. התיש הקטן רק ראה אותו, אמר, מה אתה רוצה ממני? אני רק לפני 25 דקות נולדתי, עוד לא ראיתי כלום מהעולם, כבר אתה רוצה לטרוף אותי? אמר לו, למה לא? אתה נראה לי כזה מתוק, כזה טעים, אני בא לטרוף אותך. הסתכל התיש הקטן, אמר לו, אתה יודע, יש יותר טוב ממני. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר, עוד מעט יבוא אח שלי, יותר שמנמן ממני, יותר גדול. תאכל אותו, יהיה לך יותר מה לאכול. תעתב, לך, אמר הטרול. והתיש הקטן ניצל ועף למרעה. אבל אז שני יצא לדרך, התיש הבינו, טרפ וטרף וטרפ וטרף וטרפ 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 וטרף, נשמעו צעדיו של התיש הבינוני מן הגשר. מי זה הולך על הגשר שלי? צרח הטרול. זה אני התיש הבינוני, אבל אמר לו, תשמע, אני רוצה להרגיע אותך שכל הגמגומים האלה לא יעזרו לך, כי אני בא לזלול אותך תיש שמנמן שכמוך, שמעתי עליך דברים טובים. אמר לו, אתה רוצה לטרוף? למה אותי? אתה יודע עוד מעט יבוא אח שלי. הוא ענק וכביר ואדיר ממני. יש לו בשר כל כך טעים, עם קצת שום, פטרוזיליה, קצת רוזמרין, פלפל שחור, אח שלי, משהו. תאכל אותו, חצי שנה תוכל לאכול אותו. תעתב, לך, אמר הטרול. אבל אז שלישי יצא לדרך, התיש הגה. טריף וטרף וטריף וטרף וטריף וטריף. נשמעו צעדיו של התיש הגדול מן הגשר. מי זה הולך על הגשר שלי? צרח הטרול. זה אני, התיש הגדול, ואני הולך למרעה כדי להשמין ולאכול.
אמר לו לאכול ולהשמין, אתה חושב שאתה הולך? אתה לא הולך לשום מקום. כי אני בא לזלול אותך, אתה איש מנמן שכמוך. אני בא! אמר, אתה איש הגדול, אותי אתה רוצה לזלול? בוא, עלה ובוא. אני לא יודע אם שמת לב, אבל חניתות לשתיים, זוג קרניים. ואני את עיניך אשלוף לך מן האוזניים. ומלבד זאת, עם אבן גדולה ועגולה, אבן שתי מחבנות, אני עומד לשבור אותך לרסיסים, גם בשר וגם עצמות. כך אמר אתה איש הגדול. והוא זינק לעבר הטרול, עקר בקרניו את שתי אוזניו, וריסקו לשברים. בשר ועצמות. הרים אותו וזרק אותו לנחל. והטרול הזה לדעתכם ידע לשחות? הוא טבע. והזרם סחף אותו למרחקים, והוא נעלם, ולא נראה יותר לעולמים. משם המשיך אתה איש הגדול למראה, ובמראה, במראה, נפגשו התיישים, והתחבקו והתנשקו, ושרו ורקדו, וסיפרו אחד לשני, איך הם הצליחו להרים על הטרול הרשע הזה, אפילו שהם קטנים, זה לא אומר כלום. קטנים וחכמים. ואז הם התיישבו על הדשא שם על העשב, והם פטפטו וזלו ואכלו, ואכלו פטפטו, פטפטו ואכלו, ואכלו פטפטו, פטפטו ואכלו. ואכלו פטפטו, פטפטו ואכלו, ואכלו פטפטו, פטפטו ואכלו, ואכלו פטפטו, ופטפטו ואכלו, ואכלו כל כך הרבה. הם פטפטו ואכלו עד שבקושי הצליחו לקום מהמקום כדי לחזור הביתה. ואם עדיין לא ירד מהם השומן, אז הם עדיין שלושתם שמנמנים. וכך, פליפ פלופ פלם, קצת מפה וקצת משם. תם מעשה, נגמר ונשלם.